עוד כמה מילים אישיות שלי על יעקב. אני הכרתי אותו לפני כ10 שנים. הזמנתי אותו לטכניון לתת הרצאה, לתת קולוקיום. והייתה איזו רשימה ארוכה כזאת של אנשים שרצו לפגוש אותו ולהרשים אותו וכן הלאה. בתור המערך, אני לקח אותו קודם אליי, אז, ואז הוא אמר, תשמע, תראה אם אנחנו יכולים להמשיך לדבר. וככה הברזנו לכל האחרים, ויעקב נשאר ופגש את הסטודנטים שלי, את זה ואת זה ואת זה. ואחרי כמה שנים, הגיע לי הפתעה, מגיע אצלי יום אחד להתראיין, בחורה בשם רבקה בקנשטיין. ואני לא רציתי לשאול אותה אם היא בת של, כדי שהיא לא תתקבל בזכות זה, אלא אני שאלת שאלות על הלוח, ואחר כך שאלת לדבר עם כל מיני חבר'ה. ואז מסתבר שכשהיא החליטה שהיא עוברת לעשות תואר גבוה בירושלים, אז כנראה בעקבות הסיור ההוא, אז הביקור בטכניון, אז האבא שלה דירג את הפרופסורים שהוא המליץ לה לעבוד אצלם, והוא שם אותי בראש, ואז רבקה באה להתראיין, חזרה לירושלים והתייעצה. הדעה שלו הייתה די חד משמעית, אבל ההחלטה בסוף, לבוא באמת אליי, לעשות אצלי דוקטורט, רבקה מסיימת עוד חודשיים, כן? נוסעת להרווארד, למקום טוב. ההחלטה בסוף, או ההמלצה הסופית, באה מבילה. אשתו של יעקב. ואני לא אספר לכם, יש סיפור מאוד פיקנטי סביב זה, ואני לא אספר אותו, זה נשאיר לרבקה. זהו, אז אני יכול להגיד עליו, אבל מתוך היכרות אישית של ה10 שנים האחרונות, שיותר מהכל, מה שאפיין אותו, הוא היה איש צנוע וישר דרך. למשל, כשהוא זכה בפרסים, הוא תמיד חשב שזה עניין של מזל. יש בזה גם מן האמת. אם זוכים משהו בפרס אחד, חד פעמי, אפשר תמיד להגיד, אולי יש בזה אלמנט של מזל. אבל הוא זכה בהרבה פרסים. אין בזה אלמנט של מזל. זה מאפיין את האיש. הצניעות שלו והביישנות במידה רבה. כשהיה צריך לדבר משהו על מדע, הוא היה חד כתער. אבל ברמה האישית, לא היה לו אגו. אז עם זה אני אזמין את פרופסור ברק קול מהאוניברסיטה העברית לספר לנו קצת על העבודה המדעית של יעקב, מה שנקרא אנטרופיית בקנשטיין, וגם על סיפורים אישיים. יופי, שלום לכולם, משפחת בקנשטיין היקרה, עמיתים וחברים יקרים, מכובדיי כולם. ב-16 באוגוסט תמלה שנה לפטירתו של פרופסור בקנשטיין, כולנו יודעים שהוא הגה את דבר האנטרופיה של החורים השחורים, אשר היה לאבן יסוד בחקר הכבידה הקוונטית, שהיא עצמה תופסת מקום חשוב בחקר חוקי הטבע היסודיים, וכי הוא זכה בשל כך בפרסים חשובים, פרס ישראל לשנת 2005, פרס וולף לשנת 2012, ופרס איינשטיין של האגודה האמריקאית למדעים בשנת 2015. בעיני רבים ואני בכללם, הוא היה מדען למופת, מודל לחיקוי, וזאת בשל גישתו המדעית והיושרה שלו. חשבתי לספר לכם את קיצור תולדות חייו, מוטי כבר עזר לי, אז אני אדלג על חלקים, ולתאר מספר מחשבות שעלו אצלי לקראת היום הזה. אני מסתמך על ספר שאני מאוד ממליץ עליו, האוטוביוגרפיה המדעית שהוא כתב לפני כ10 שנים, שנקראת On Gravity, Black Holes and Information, ספר כתוב נהדר ומלא בפנינים שאני קצת אשלב מתוכו בדבריי. ואני אסתמך גם על היכרותי האישית איתו, בתור חוקר עמית בתורת הכבידה של איינשטיין וכעמית במכון רקח במשך, אני חושב, 13 שנים. אז יעקב בקנשטיין נולד ב-1 במאי 1947 במקסיקו סיטי, כפי שנזכר כאן. השנה ביקרתי במקסיקו ושמחתי לדבר על זה עם המקומיים. הוריו, שניהם מהגרים יהודים מפולין, נפגשו שם במהלך המלחמה. אביו יוסף היה נגר ואימו אסתר עקרת בית. בגיל 15, כמו שנזכר כאן, הם עברו לארצות הברית, ככה שהפרק המקסיקני בהיסטוריה של המשפחה היה מצומצם משהו. קודם לטקסס הם עברו ואחר כך לעיר ניו יורק, שם הוא סיים את התיכון, ואז למד לתואר ראשון ושני במכון הפוליטכני, כמו שנזכר כאן, והוא סיים אותו ב-1969. מוריו במכון הציעו לו להמשיך לדוקטורט בפיזיקה, ובספרו הוא מספר על כך, ואני מתרגם בתרגום חופשי לעברית, הדבר מצא חן בעיניי כפי שהוא קוסם לכל אדם, והחלטתי לפנות ללימודים מתקדמים. אני זוכר התנגדות מסוימת מצד אמי, אשר גם אם בדרך כלל עודדה אותי להשכלה, הרי שחשבה יותר על קריירה בכיוון קריירה הנדסית, כמהנדס. בסופו של דבר היא השלימה,
וככל שהקריירה שלי פרחה, כך היא הייתה שבעת רצון עם הבחירה שלי, שנעשתה מתוך התלהבות, ולא מתוך שיקולים מעשיים. בקנשטיין התקבל לכל המוסדות אליהם פנה, הרווארד, שרגע שמענו על זה, MIT ופרינסטון, ובחר בפרינסטון. את כל הדוקטורט הוא עשה בשלוש שנים, אוקיי? שנה ראשונה הוא למד קשה את הקורסים, ובסוף השנה, באוקטובר 70, עבר את בחינת הקבלה, ה-Qualifying Exam. לאחר מכן הוא ביקש להצטרף לקבוצת המחקר של ווילר, כמו שנזכר כאן, החוקר הנודע שעסקה בפיזיקה של כבידה. אותה תקופה מכונה כיום תור הזהב של חורים שחורים, וקבוצתו של ווילר הייתה אחד המרכזים העולמיים בתחום. ווילר ידע כי לחור שחור אין זיכרון לתהליך ולחומרים אשר הרכיבו אותו, מה שנקרא No Hair Property, והבין באותה תקופה לאחרונה כי חורים שחורים יכולים לעבור אף על חוק שימור המספר הבריוני. הוא שאל את יעקב את השאלה הנפלאה הבאה. הוא החזיק בידו כוס תה ושאל, מה קורה אם אני שופך כוס תה אל תוך חור שחור? לתה החם יש אנטרופיה. האם באופן כזה ניתן להיפטר מהאנטרופיה ובכך לעבור על חוק השני של הטרמודינמיקה שאומר שהאנטרופיה תמיד גדלה? כדי שנעריך עד כמה השאלה הזאת הייתה מאתגרת, אני רוצה לצטט את חברו של בקנשטיין ללימודים, רוברט וולד. כיום פרופסור לפיזיקה באוניברסיטת שיקגו, חוקר מוביל בתחום ומחברו של ספר לימוד פופולרי. הוא כתב באוביצ'וארי של בקנשטיין בפיזיקס טודיי, כעמית מחקר של כתלמיד עמית של בקנשטיין בפרינסטון, חשבתי ששאלה זו אינה צפויה להוביל לשום מקום פורה. היה קשה לראות מה ניתן לעשות בנושא מלבד הצגה של מספר טיעונים רופפים. בקנשטיין לקח את הבעיה. בשנה הראשונה הוא עבד על הכללות של עיקרון חוסר הזיכרון, תוך כדי שהשאלה של ווילר מקננת בראשו, ביחד עם, למומחים אני אומר, עם הרעיון של המסה היא פריקה של קריסטודולו, ומשפט השטח של הוקינג שהיו טריים באותה תקופה. בקיץ של אותה שנה הוא ניצל נסיעה לכנס לקופנהגן, ויצא למסע מכונן עם חבר בפינלנד ובלפלנד. וכאן אני רוצה לצטט, הזיכרון החי ביותר שלי מפינלנד הוא צעדה ארוכה ביער ליד מקום שנקרא טמפר, מיד לאחר הגשם. השלווה והניחוחות של המקום עדיין שמורים ממדי. כאשר הוא חזר לפרינסטון, הוא הגיע למסקנה, הוא הגיע למסקנה המפורסמת שלו, שהשטח של חור שחור מתפקד בתור האנטרופיה שלו. ואז הוא אומר, סיפרתי על כך לווילר, אך הוא לא האמין לי באותה שעה. יכולתי להרגיש בכך, אם כי הוא לא אמר זאת במפורש. מאוחר יותר הוא אמר לי, זה רעיון משוגע, אולי משוגע דיו כדי שיעבוד. מה היה הרעיון? לא נלמד את הכל, אבל את הנוסחה אני חייב להציג, כי זאת נוסחה אחת שמכילה את הכל. הנוסחה הזאת אומרת לנו שהאנטרופיה, אותו תכונה טרמית של החור השחור, BH עומד בשביל חור שחור, בלק הול, אבל גם בקנשטיין הוקינג, אני לא בטוח מה המונח הרשמי, פרופורציוני לשטח של החור השחור, ובמכנה יש לנו כאן מספר קבועים של הטבע, כרגע נתעלם מהארבע, אז יש לנו כאן את G, קבוע כבידה של ניוטון, ואת H בר, קבוע קוונטים של פלנק, ואת מהירות האור בשלישית, אוקיי? בסך הכל, האנטרופיה פרופורציונית לשטח, כאילו שעל כל מה שנקרא שטח פלנק על פני האופק, עומדת דרגת חופש אחת של החור השחור, זו תכונה מאוד מיוחדת של כוח הכבידה, שונה מכל מערכות הפיזיקליות האחרות שאנחנו מכירים, שם האנטרופיה בדרך כלל פרופורציונית לנפח. במאי 72, ביום הולדתו ה-25, בקנשטיין הגן על התזה שלו לדוקטורט, שלח לפרסום את המאמר, דרך אגב בז'ורנל לא הכי ידוע, כדי שלא ייתקל בבעיות, ויצא לבית ספר קיץ בינלאומי בפיזיקה בלזוש שבצרפת. לאחר מכן, כפי ששמענו, המשיך לפוסט דוקטורט ביוסטון שבטקסס, בקבוצתו הנודעת של ברייס דוויט. רעיון האנטרופיה לא התקבל מיידית ולא בברכה, הוא נתקע למעשה בהתנגדות עזה על ידי חוקרים מובילים בתחום, כולל הוקינג, אשר שאלו כיצד לחור שחור יכולה להיות אנטרופיה שהיא תכונה של גוף חם, אם ידוע שחור שחור בולע כל חומר ולכן הטמפרטורה שלו חייבת להיות האפס המוחלט.
ואולם, בשנת 74, סטיבן הוקינג הגיע למסקנה בדבר קיומה של טמפרטורה קוונטית לחורים שחורים. הוא מצא את הנוסחה לערכה. בספרו הוא כתב, בספרו קיצור תולדות הזמן, הוא כתב, חששתי שאם בקנשטיין נשמע על כך, הוא השתמש בכך כדי לקדם את רעיונו בדבר האנטרופיה של חורים שחורים, אשר עדיין לא אהבתי. אוקיי? הוא בדק את החישובים ונוכח שאין לו ברירה, ובסופו של דבר, באופן אירוני, היה זה דווקא מחקרו של הוקינג, שאישר את רעיונו של יעקב, הפך אותו למקובל, קבע את הקבוע המספרי בנוסחה, אוקיי? אז זה נקרא נוסחת בקנשטיין הוקינג, כי הוקינג תרם את הקבוע המספרי של הארבע, שלא היה ידוע, בקנשטיין ידע רק על הפרופורציוניות של השטח, של האנטרופיה לשטח, ולאחר מחקרו של הוקינג, שזה דרך אגב המחקר שהוא הכי ידוע בו, בין המדענים, ניתן היה לקבוע את הקבוע הזה וגם לשייך טמפרטורה לחור השחור. כך שהשם המקובל, כפי שהזכרתי, לאנטרופיה כיום הוא האנטרופיה של בקנשטיין והוקינג. וכאן אני יכול גם להראות את הפוסטר לסדנה שערכנו באוניברסיטה העברית, לכבוד 40 שנה לתרמודינמיקה של חורים שחורים, המאמר יצא ב-72, הסדנה הזאת הייתה ב-2012, אני חושב שזה רחוק ולא רואים, יש כאן תמונה קטנה של יעקב שהוא הסכים שנשים, יש כאן את הנוסחה שהזכרתי, ויש כאן מין בועות בצורה של חלת דבש, שאמורות לסמל כיצד האופק של החור השחור מחולק לתאים-תאים שלכל אחד יש דרגת חופש אחת. בהמשך הנושא הפך לאבן יסוד בחקר הכבידה הקוונטית ותורת המיתר, ובפרט הוא עומד בבסיסה של תורת ההולוגרפיה, אשר משחקת תפקיד מרכזי בחקר האינטראקציות הבסיסיות מאז גילויה ב-1997. אני לא מדבר על הולוגרפיה ואופטיקה כמובן, אלא הולוגרפיה במובן של אנרגיות גבוהות. בשנת 74, בקנשטיין עלה לישראל ועבד באוניברסיטת בן גוריון בנגב, כפי שנזכר, ועל תקופה ראשונית זו יספר בהמשך אחד מתלמידיו הראשונים, דוקטור אלי אורון, אשר בדרך מקרה בניו אסף ואורי הם מחבריי הטובים מתקופת בית הספר. ביחד עם אשתו בלהה הקים יעקב משפחה ובה שלושה ילדים, כולנו נציין כאן, יונדב, יליד 79, רבקה ואוריה, כיום שלושתם מדענים צעירים במדעים מדויקים, ובמשפחה שמונה נכדים התעדכנתי. בשנת 1980 יצא לשבתון באוניברסיטת סנטה ברברה, ושם הגה רעיון חשוב נוסף, חסם האנטרופיה הידוע הנושא את שמו. על פיו בינתן גודל של מערכת והאנרגיה שלה, קיים חסם אוניברסלי על האנטרופיה המרבית שיכולה להיות באותו גוף. זה בלתי תלוי במרכיבים, ואפילו בלתי תלוי בחוקי טבע שעשויים מדענים לגלות בעתיד. חסם זה הצטרף לתגלית האנטרופיה וזכה להשפעה משמעותית עלינו החוקרים בתחום. בשנת 1990 עבר לאוניברסיטה העברית בירושלים, שמענו על כך מווילנר, ואני שמעתי את סיפור המעשה מפיו של אברהם גל שנמצא כאן והיה ראש מכון רקח באותו זמן. מתוך מחקריו האחרים מדגיש יעקב בספרו עוד שני נושאים שאני רוצה להזכיר אותם, העבודה על תיקון הדינמיקה הניוטוניות, זה Modified Newtonian Dynamics, בעקבות רעיונותיו של מרדכי מילגו ממכון ויצמן ובשיתוף עמו, ואת המחקרים בנושא השתנות אפשרית של קבועי הטבע היסודיים, אבל כאן לא נוכל לפרט בשני הנושאים האלה. לאחר פטירתו המצערת, רווח במכון רצון לבטא את הערכה עמוקה והאהבה שרבים רחשו ליעקב, וכך נוסד מפעל שנתי בשם הרצאות בקנשטיין בפיזיקה יסודית, כאשר ההרצאה הראשונה בסדרה ניתנה בתחילת חודש מרץ האחרון, ואנחנו מתכוונים להמשיך במסורת הזאת, להפוך אותה למסורת. אני רוצה לחלוק איתכם שתי מחשבות שעלו אצלי כאשר הכנתי דברים אלו. ראשית, הררתי במתח שבין אובייקטיביות המדע ובין הסוציולוגיה שלו. מצד אחד המדע עוסק באמיתות מוחלטות, וכל רעיון יכול להיבחן במדדים אובייקטיביים, למשל על ידי ניסוי, גם אם הוא נוגד לדעתם של בני סמכה או לדעתם של הרבים. מצד שני,
כמו בכל תחום עיסוק אנושי, הדעה והיחס של עמיתנו משפיעים על יכולתנו לעסוק ברעיונות מחקריים מסוימים. אני חושב שאצל יעקב המתיחות הזאת הייתה ניכרת לא פחות מאשר אצל חוקרים אחרים. הרי מחד יעקב היה חוקר עצמאי ומקורי בדעותיו ובמחקריו בדרגה גבוהה ביותר, איש ישר דרך אשר נשמע אך ורק לצו מצפונו, וגישתו למדע תמיד ישירה ועניינית. מצד שני, הוא היה גם אדם צנוע ביותר, ההפך הגמור מדמות איש המחירות שחברתנו וזמננו מטפחים, ולעולם לא עסק בקידום עצמו, וכבר שמענו על זה ואני בטוח שעוד נשמע על זה. הפרסום, הפרסים הנכבדים שיעקב זכה בהם, מעידים על ההכרה שניתנה לו. ואולם חלקה הגדול הגיע בשנים האחרונות, ואני שמח שיעקב זכה להם, וחושב שאולי היה אף מקום להקדימם. באופן כללי נדמה לי שהמתח הזה בין אובייקטיביות לבין הסוציולוגיה הוא בלתי נמנע, וככל שמספר החוקרים במדע, בפיזיקה, בכל תחום הולך וגדל, כך יידרש לנו מנגנון חברתי מדעי משופר לצורך הפצה של הידע ויצירה של תאום כלשהו בין החוקרים ותחומי המחקר. הרעיון השני שאני רוצה להעלות כאן, זה ששמתי לב שרעיון האנטרופיה עלה בפרינסטון לפני העלייה לארץ, ורעיון החסם עלה בסנטה ברברה במהלך שבתון. ואלה שני הרעיונות הידועים ביותר של יעקב. הדבר מעורר מחשבה שכנראה יש בינינו חוקרים המסוגלים להגיע רחוק יותר בתנאים של ארצות הברית מאשר כאן בארץ, ואולי יש באפשרותנו להקל עליהם קצת יותר. לסיום, אני רוצה להביא בפניכם, במילותיו של יעקב, את התחושה המניעה את המדען, שאני חושב שהוא היטיב לנסח אותה. קשה לתאר את תחושת ההתעלות שאדם חש כאשר הוא תופס רעיון חדש, ובעיקר אם הרעיון מורכב דיו, כך שלא היה עולה במוחם של רוב האנשים. אתה פשוט צריך להתנסות בכך בעצמך. את הדברים האלה הוא אמר כשהוא תיאר את העבודה שלו במאסטר, דרך אגב. וכאן אני רוצה לסיים, יהי זכרו ברוך.